עומסי התנועה בדרכים המובילות לתל אביב אינם דבר חדש, אבל בחודשים האחרונים תושבי כפר סבא נתקלים בבעיה נוספת בדרכם לעבודה. הדרך ממרכז העיר לכביש הראשי יכולה לפעמים להימשך 40 דקות. העירייה מציעה פתרונות, אבל היישום שלהם יצא לפועל רק בעוד 3 שנים. אבי סופר עמד בפקק הבלתי נגמר. תסתכלו מה הולך. ירוק, הנה, תסתכלו. כך נראה בוקר טיפוסי בכפר סבא. כל הדרכים המובילות לכביש 4 ולתל אביב חסומות. צריך לתכנן ולהתעקע 40 דקות כל בוקר רק לעבור את הרמזור המסוים הזה. שעה וחצי עמדתי בכל הפקק, לא יכולתי אפילו לעשות פרסה חזרה הביתה, כי גם פה הכל היה עמוס. אין לי מושג מה היה פה אתמול, חזרתי הביתה, חיכיתי שעה, יצאתי עוד פעם ונתקעתי באותו פקק. לפי הערכות העירייה בכפר סבא כ-50,000 כלי רכב. העיר הולכת ונבנית והאוכלוסייה גדלה. כמות התושבים גדלה, כמות המכוניות גדלה, בלי שחשבו על כל התשתיות מסביב. אלפי יחידות הדיור שיבנו בשנים הקרובות בשכונה הירוקה ודאי לא ידללו את התנועה. היה צריך לפני שהתחילו עוד ביתרים, היה צריך לתכנן פה ולהתחיל לבצע. חשוב לציין שיש בעיר 2 תחנות רכבת ומהן יוצאות לתל אביב 2 רכבות בשעה. יש גם לא מעט קווי אוטובוס המובילים דרומה. אז למה, בכל זאת, הכביש כל כך עמוס? אנחנו לא יכולים לקחת רחובות קיימים ולהרחיב אותם עד בלי סוף. לכן אנחנו מעדיפים תחבורה ציבורית ברחוב ויצמן וברחוב התעס, שדבר שכן אפשר לעשות אותו, על פני נסיעה של רכב פרטי. פתרונות התשתית למצב הקיים הם שיקוע של צמתים עמוסים והקמת מחלפים חדשים. כל התנועה תזרום גם מהצד מצפון לדרום וגם ממזרח למערב. חמרת 531 ואת שרניחובסקי של היום לכביש 4 לכיוון דרום בצורה מחלפית, זאת אומרת ללא רמזורים. מתי זה יקרה? יש זוכה במכרז שצריך להתחיל את עבודתו בחודשים הקרובים, זה ייקח כ2-3 שנים. המיזם שאותו מנסה העירייה לקדם ממהירות עם חברת נטע הוא ה-BRT, אוטובוסים בעלי קיבולת גבוהה במיוחד שיזכו לתעדוף ברור ולנתיבים מיוחדים. משך הנסיעה לעיר הגדולה צפוי להיות 40 דקות. צירי ה-BRT ינו מהפועל התעס, לאורך התעס, לאורך כל ויצמן. שיקוע כבישים, בניית מחלפים והשקתו של פרויקט ה-BRT ייתנו תשובה, אם בכלל, רק בעוד 3 שנים. התושבים בינתיים מחכים. הולך להיות שמח כאן, בקיצור.